שלום, אני איתנה. אני אלירן. התחתנו ב-21 למרץ, כמובן שטל היה הדי-ג'יי שלנו, איך אפשר שלא. אני רוצה להתחיל בזה שלפני שאני מדברת על העניין המקצועי, טל הוא קודם כל בן אדם, משכבו ומעלה. הוא דיווה אותנו בכל התהליך המוזיקלי, מההתחלה ועד הסוף הוא היה איתנו, נהנה לכל הבקשות שלנו. אני לא בן אדם קל, אני בן אדם מאוד קשה. והיה לי מאוד קל לעבוד עם טל, הוא עזר לי, הוא היה שם לאורך כל הדרך. אחרי החתונה לא הפסיקו לזרום טלפונים, להגיד שהדי-ג'י היה מצוין, שהמוזיקה הייתה טובה. אנשים עד 2 בלילה היו ברחבה, הרחבה הייתה מפוצצת, מצעירים עד מבוגרים. ממליצה בחום, חום, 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 רק דברים טובים. די-ג'י טל מור.